ברוך הוא אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. עולה תמיד עשויה בהר סיני, לריח ניחוח אישה לאדוני, ונזכור רביעית העין לכבש האחד בקודש, אסך נסך שחר לאדוני, ואת הכבש השני תעשה בן 40. כמנחת הבוקר וכתזכור תעשה אישה ריח ניחוח לאדוני, וביום השבת 2 כבשים בני שנה תמימים ושני עשרונים סולת מנחה בעולה בשמן ונזכור עולת שבת בשבתו על עולת התמיד ונזכר. ברוך אתה אדוני מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. רביעי. איזה רביעי? רביעי, נו מי? אלי רוצה... אבא שלו. שלח בני בחלקך, לא תיקח גם את שלך. שלח בני בחלקך, לא תיקח גם את שלך. תמחה שחייך.